פגענו קשה מאוד בפוש, כבר בלילה הראשון. מדבר איתכם על סדר גודל של 30 מפקדים, השמות שפורסמו הם השמות של היותר בכירים. אבל אנחנו מדברים על רמטכ"לים ומפקדי חיל האוויר. לפני יומיים הצלחנו לתקוף מפקדה סודית שלהם בערים. חלק מהמפקדים הצליחו לברוח משם למקום אחר. 12 שעות אחרי זה הצלחנו לתקוף את רמטכ"ל חתם אל-אנבייה, שברח מאותו מקום בהרים בנכס אחר בטהרן, עם עבודה מעולה של אנשי הפוש והמפקדות. ואנחנו צריכים לצוד אותם בכל מקום שהם יברחו. ואתם מצליחים להפוך את איראן, כמו שאמרתי מקודם, מאיזה מקום רחוק, 1500 קילומטר מפה, לצבא שאנחנו יודעים להתמודד איתו עם תחושה של מעגל ראשון. והבאתם את המעגל השלישי הזה להיות מעגל ראשון. והיכולת שלכם להביא יעדי איכות בימים הקרובים היא דרמטית. וצריך להביא הרבה ולהגביר את הקצב, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. כי זה מסוג האיומים שאני אומר לכם, מדינת ישראל לא יכולה לחיות איתם, נקודה. זאת הסיבה שיצאנו למערכה, וזאת הסיבה שאתם עובדים קשה.